אחד על אחד, רעיון עומק כלכלי כאן בערוץ כנסת, אנחנו אומרים שלום לקולט אביטל. שלום גברתי. שלום וברכה. היא יושבת ראש מרכז הארגונים של ניצולי השואה בישראל. אנחנו ימים ספורים לפני יום הזיכרון לשואה, ונדמה שהמצב מעולם לא היה מורכב יותר בכל הקשור לארגונים המטפלים בשורדי שואה ולמצבם של שורדי השואה עצמם. שני הדברים נכונים, גם לגבי הניצולים עצמם, עדיין יש קבוצה מאוד גדולה של ניצולי שואה שאין להם זכויות עדיין, או זכות מאוד חלקית. אנחנו מדברים על 60 אלף אנשים שמקבלים 3,900 שקל לשנה מהמדינה, בערך משהו כמו 11 שקל לחוד, ליום, וזה מצב שהוא לא קל. ואנחנו מדברים על מצב מורכב משום שאנשים חולים, עם ההזדקנות הצרכים משתנים. מדברים, אנחנו מדברים על בדידות, אנחנו מדברים על משברים בגלל הקורונה. ויש כמובן הבעיה שאני קשורה אליה באופן ישיר, וזאת העובדה שהארגונים שמטפלים בניצולי השואה, שבראשם עומדים ניצולי שואה, ועושים את כל העבודה הזאת בהתנדבות, ועושים מה שהמדינה הייתה צריכה לעשות, אבל הם עושים את זה כי הם דואגים לניצולים, במשבר עמוק, כי אין לנו פרוטה. אנחנו, אנחנו, מרכז הארגונים של ניצולי השואה, שמאגד בתוכו 58 ארגונים, פנינו למשרד האחראי, המשרד לשוויון חברתי, והודענו שאם לא ישתנה שום דבר, מיד אחרי יום השואה, אנחנו פשוט סוגרים את המשרד שלנו ומשרדים נוספים. וזה דבר... דבר דרמטי. את מוציאה מכתב רגע לפני חג הפסח, ואת בעצם אומרת למי בממשלה הזו, שלא אחראי עכשיו על המשרד המדובר, אחרי יום הזיכרון לשואה, המפתחות על השולחן. בדיוק כך. ותראה, אם לא היינו נתונים ב... אמצעו של מבצע מאוד מורכב, חוץ מהדברים הרגילים שאנחנו עושים יום יום ודואגים לניצולים, היום אנחנו נמצאים באמצעו של תהליך הענקת פנסיות של ממשלת רומניה ליותר מ-21 אלף ניצולי שואה רומנים. ואנחנו מטפלים בזה, אין לנו כוח אדם. מאז חודש ספטמבר אנחנו מבקשים תקציב. את התקציב של שנה שעברה 2020 עוד לא קיבלנו, הקופה ריקה. מקדמה על השנה הזאת לא קיבלנו. אין לי כסף אפילו אה, להזמין מהדואר מעטפות מבוילות. והניצולים וה, וה, האלה, שבסך הכל הצלחנו להשיג הישג מאוד גדול ל-21 אלף איש, פנסיות חודשיות מממשלת רומניה. זה רק לקח ארבע שנים של משא ומתן. ובכל זאת, האנשים האלה הם אנשים די עניים. הם אנשים שעוד 100 או 200 דולר לחודש יכולים לעשות את כל ההבדל, וזה לא על חשבון ממשלת ישראל. האנשים האלה מחכים, שולחים מכתבים, ואנחנו לא מסוגלים לטפל בהם. וכשאת מצלצלת בפעמונים ומרימה אה, דגל אדום מאוד מאוד אה, דרמטי, מה עונים? מה התשובה שמקבלים? שום דבר, שקט מוחלט. מאז חודש ספטמבר אני מבקשת תקציב מיוחד. כל שבוע אני שולחת תזכורות ואומרים, כן, כן, זה בטיפול, זה יהיה בסדר, אנחנו מטפלים, אנחנו זה, חשב כללי, ועדת חריגים. שלחתי מכתב ערב חג הפסח למנכ"לית, שהיא עכשיו אחראית על המשרד לכל הצרכים, אפילו לא קיבלתי תגובה. כך שכשאנחנו מתקרבים ליום השואה וכשאנחנו נשמע את... כל הנאומים הנפלאים, וכולם ידאגו, וכולם יצלמו את הפרישדר הריק, אף אחד פשוט לא אכפת לו. פשוט העניין הזה הוא או אטימות, או חוסר רצינות, או... וזה לא שהמשרד הזה לשוויון חברתי לא קיבל כספים, הוא קיבל שנה האחרונה יותר מ-50 מיליון שקל לחלוקה. מה הם עשו עם זה? היו קדימויות. ללהט"בים, למעמד האישה, התנגדות. אני בעד שיטפלו בכל הקהלים. אני, דאגתי היא לכל אותם אנשים. אנחנו פה בתוכנית כלכלית, ואני מנסה רגע להבין את המקור התקציבי. האם ממשלת ישראל, שהיא לא מעבירה את הכספים האלה, היא לא מעבירה כספים של משלמי מיסים בישראל, וזו בירוקרטיה וזו חרפה, אבל זה איכשהו בתוך המשחק הפנים-ישראלי, או שהיא לא מעבירה כספים שמגיעים ממדינות אחרות. לא, לא, לא. תראה, כספים שמגיעים ממדינות אחרות, אנחנו דואגים בצורה אחרת. אני נמצאת... לדוגמה, בת... בסוגיה של הפנסיה מממשלת רומניה. זה היה משא ומתן שלי ישיר עם ממשלת רומניה, וזה לא יעבור דרך שום משרד ממשלתי, זה ילך ישר לחשבונות הבנק של אותם הניצולים. באותה המידה, אני... חברה בצוות שמנהל משא ומתן עם ממשלת גרמניה פעם בשנה. אני חברה בוועידת התפיות וחברה באותו הצוות. ופעם בשנה אנחנו מנהלים משא ומתן עם ממשלת גרמניה, דבר שבעצם ממשלת ישראל כבר לא עושה. ופעם בשנה הכספים האלה עוברים לניצולי שואה דרך ועידת התפיות ללא כל קשר עם מדינת ישראל. להפך, תראה, מדינת ישראל בעצם היום הרשות לזכויות ניצולי השואה קיבלה בשנים האחרונות תקציבים גדולים יותר, שמגיעים כמעט לשישה מיליארד שקל, ואני מוכרחה להגיד שהמשרד הזה של הרשות התייעל, דואג לניצולים ועושה כל מה שהוא יכול כדי שכמה שיותר ניצולים יקבלו סיוע מהמדינה. זאת אופרציה שהולכת, אבל כיוון שהולכת, בא משרד לשוויון חברתי ואומר, רגע, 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 זה צריך לעבור מהאוצר אלינו. ואם בסוגיה הזו עסקינן, הדבר הזה גם בא לפתחה של הכנסת, בוודאי. ושם היו דיונים סוערים על <אח> העברה אפשרית של הרשות לזכויות ניצולי השואה ממשרד האוצר. בואי נראה חלק מהדברים. אדוני היושב-ראש, זה באמת היה במסגרת ההסכם הקואליציוני, אבל זה גם היה גם האוויים של אותך <אח> שרה. <אח> מירב כהן, שרצתה מאוד, היא הרי בנתה קריירה פוליטית שלמה על הנושא הזה, והיא רצתה שזה יהיה תחת חסותה כדי שהיא תוכל להמשיך למנף את זה. <אח> כי אחרת, הרי רב שפע בנה קריירה לסטודנטים, והוא לא היה בשום דיון של הסטודנטים. היא בנתה על זה, והיום היא איננה, וחבל מאוד שאנחנו צריכים, בגלל ההסכם הזה, אנחנו לא מתחשבים בגורם אחד שהוא רציני, ניצולי השואה, מה הם רוצים? הם רוצים להישאר במסגרת הרגילה שהייתה ממשרד האוצר, והם בטוחים שבמשרד האוצר הם יוכלו להיות מטופלים. חולט אביטל, עמדתך המקצועית, איפה ומי צריך להיות אחראי על הרשות לזכויות רצולי השוואה? תראה, מכל סיבה סובייקטיבית או אובייקטיבית שהיא, הרשות הייתה צריכה להישאר באוצר, כיוון שבאוצר הם קיבלו... את כל המשאבים, כיוון שבאוצר התחשבו בהם, כיוון שהם בנו מערך יוצא מן הכלל, גם מבחינה אנושית, גם מבחינת המחשוב והכול. וזה לא, אתה יודע, יש פתגם שאומר, שמה שלא מקולקל, אל תתקן אותו. אז הייתה פה אמביציה, היה פה הסכם קואליציוני שצריך לעבור תחת המשרד לשוויון חברתי. אנחנו, כל הארגונים, התנגדנו, כי אנחנו ידענו שבדרך תמיד יש בעיות, ותמיד יכולים אנשים ליפול בין הכיסאות. וכשאנחנו מדברים הרבה פעמים על הקמה של משרדים מיותרים, כן, אז יכול להיות שזו דוגמה מצוינת למשהו... אני אינני ידעת. שבעצם אין שום סיבה להעביר את היחידה הזו ממשרד האוצר למשרד אחר לא בהס... לא בתוך לא סיבה... הסכם קואליציוני. בוא, אני, אני כן רוצה לתת קרדיט לשרה מירב כהן, כי אני חושבת... שבאה עם אה, אה, אמביציה ועם מוטיבציה אמיתית לעזור לניצולי שואה, ואני ראיתי שהיא באמת עובדת בשיטתיות וברצינות. אנחנו התנגדנו למעבר, מכיוון שמשרד קטן קשה לו לבלוע מערך כל כך גדול, וגם היום שהעבירו את, את הפקידים עצמם למשרד לשוויון חברתי, כל מערך המחשוב וכל מערך התומך נשאר באוצר, וזה גורם אנדרלמוסיה שלמה. אבל משרד כזה, שיש לו את אמביציות כאלה, ומשחק בתפקידים, בתקציבים כל כך גדולים, מה הבעיה להעביר כמה מאות אלפי שקלים לארגונים שדואגים יום יום לניצולי השואה? למה זה צריך להיות תקוע? למה למשל במשרד התרבות כן הצליחו להעביר לעמותות השונות? אני במקרה... גם יושבת ראש עמותה שעוסקת בתחרות הנבל הבינלאומי. אנחנו קיבלנו את כל התקציבים של שנה שעברה. אנחנו קיבלנו אפילו בלי לבקש את המקדמות של השנה. מה ההבדל, מדוע המשרד הזה, שיש לו יומרות לייצג ולדאוג לניצולי השואה, לא מסוגל להסתדר ולא מסוגל להעביר לנו תקציב, שממילא הם קיצצו, של שנה שעברה? אני אסתכן ואני אתן את התשובה. מפני ש... וסליחה שוב, על הבוטות ויש שיגידו על הציניות. בכל הטיפול בשורדי שואה, כל יום שחולף יש לך פחות לקוחות. כל יום שחולף יהיו לך פחות תביעות. בעצם אתה באיזשהו מרוץ בין הזמן שפועל לרעת שורדי השואה, ובין הכסף שיישאר במנגנון הממשלתי. אני, אני, לא, אני לא חושבת שזה המקרה. אני יכולה להגיד לך ש... היו באוצר, למשל, סגן השר איציק כהן, שבאמת דאג. הייתה עופרה רוס, מנהלת הרשות, ואחריה גליה אריכה, שבאמת דאגו, ולא רצו שהכסף יישאר, וכל פעם שראו שאולי יישאר איזשהו עודף תקציבי, מצאנו לו תקנה חדשה כדי לאפשר לניצולי השואה, לעוד קבוצות להיכנס לתוך... המאגר הזה, אוקיי? וזה דבר שצריך להגיד אותו גם כן. לפחות אנחנו מול האוצר ומול הרשות יכולים להגיד שהאנשים האלה לא חסכו כל אה, מאמץ כדי לעזור לניצולי השואה. ואני ראיתי את זה גם בזמן הקורונה, תראה, בזמן הקורונה אנחנו מיד הבחנו שהבעיה האקוטית ביותר היא בעיה נפשית, בעיה של בדידות, בעיה של טראומות שחוזרות לאנשים שנמצאים סגורים בבתים. הרשות מיד פתחה את הכיס ואת הלב ונתנה לכל אותן העמותות שמטפלות בנושאים הנפשיים בטיפול פסיכולוגי לאנשים כמו עמך, כמו אלה, מיד העמידה לרשותם תקציבים. כך שאני לא יכולה להגיד שזה תמיד ככה. אבל פה אני לא יודעת להגיד לך מה הבירוקרטיה האיומה הזאת שמשתוללת, שמעבירה. תראה. וכמובן שברקע... של מה שאת מציגה פה ושל התמונה העגומה שאת מציגה פה, יש התנהלות uh, כלכלית מאוד פזרנית בשנה בצד האחרונה. מצד אחד. זה לא רק עוד מערכת בחירות ועוד מערכת בחירות ועוד מערכת בחירות, והעובדה שישראל מתנהלת ללא תקציב, ופתחו עוד קופסת קורונה ועוד קופסת קורונה, וכל מיני שיח גירעון שפעם היינו... ושלא uh, בס... לדבר על מענקים לאנשים שלא זקוקים לזה. אז okay? בתוך כל המציאות המאוד פזרנית הזו, ובהתחשב בכמה מדינת ישראל משתמשת בנושא השואה בתוך הנרטיב שלה, בצורה קבועה, כן? אתה אומר, רגע, זה, זה ממש משחק יש כפול. המון צפיות. יש המון צביעות. יש המון צביעות. שנים אנחנו מתדפקים על דלתו של ראש הממשלה ושל האחרים. ואנחנו אומרים, תראו, 60 אלף איש, רובם עלו מברית המועצות לשעבר. הם לא נחשבים לניצולי שואה בזכות מלאה אלא לפליטי שואה. מכיוון שהם לא היו במחנות ולא היו בגטאות והם לא מתאימים להגדרה שמדינת ישראל או הגרמנים נתנו והם רק ברחו מפני הצבא הגרמני ולכן הם פליטים. האנשים האלה הם האנשים העניים ביותר במדינה כי הם באו בלי כלום מברית המועצות, כי הם כבר בגילם המבוגר לא יכלו לעבוד, כי הם לא יודעים את השפה ולהם, אותם אנחנו מחזיקים ב-3,900 שקל לשנה ואנחנו עושים עם זה מאבק שנים. וכן, כן, אולי, אולי, כן, נראה, זה הרבה כסף וכולי. אני אומרת לך שיש פה איזה שהם פרדוקסים. עכשיו, תראה, המשרד לשוויון חברתי, במשך שנים, כשאנחנו היינו זקוקים לתקציב, היינו מגישים תוכנית עבודה, כפי שצריך לעשות. היו דנים בתוכנית העבודה שלנו ב-30 לדצמבר, אחרי ששנה שלמה אנחנו פעלנו בלי תקציב, ואז אחרי, רק אז, בעצם החליטו על מה הם נותנים כסף ומה לא. ודברים שעשינו, כמובן קיצצו לנו מהתקציב. ואני הייתי צריכה לפנות למשפחה שלי בקנדה, שתתרום לי כסף כדי לכסות את הגירעון ה... <laughs> שקרה. רגע, תחזרי עוד פעם על המשפט האחרון. אני חוזרת על זה שכיוון שמדינת ישראל... לא מתקצבת אותנו בזמן, כיוון שמגיעים לסוף השנה והדבר הזה ידוע, וזה לא מנהל סדיר להגיע לאנשים בסוף השנה, ב-30 לדצמבר, ולהגיד להם, עכשיו אישרנו לכם את תוכנית העבודה. אז נאלצתי לפנות לגופים ולתורמים פרטיים, כולל למשפחתי בקנדה, שתרמה לי 30 אלף דולר כדי שאני אוכל להמשיך לפעול. אז זה, זה דבר שהוא לא במדינת ישראל שכאילו דואגת לניצולי השואה. עכשיו, אם אנחנו לא היינו קיימים, אז המדינה הייתה צריכה לעשות הרבה יותר. אנחנו בעצם לקחנו על עצמנו תפקידים שהמדינה צריכה לעשות. אם היום אני במשרד קטן, שיש בו שלושה עובדים בשכר, ואני בהתנדבות מלאה, צריכה לטפל ב-21,000 איש, זה משרד האוצר, או המשרד לשוויון חברתי, שיש לו עשרות פקידים שמסתובבים בפרוזדור. הם היו צריכים לטפל בזה. עכשיו, בחופשת הפסח, אני לוקחת את הטפסים האלה הביתה ומטפלת בהם מהבית. זה דבר שפשוט לא נראה לי סביר. אנחנו אה, הרבה פעמים מסתכלים ואנחנו אומרים, חלק זה מחלות בירוקרטיות שאנחנו מכירים מישראל גם מהדברים שכל ישראלי מכיר אותם, כן, הסחבת. רגע לפני שנכנסנו פה לאולפן לראיון, נכנסתי למחשבון שיש במשרד האוצר שאומר בעצם ואמור לעזור לשורדי שואה להבין את הזכויות שלהם. אני רוצה להגיד, אה, אני ישראלי, נולדתי בישראל, עברית היא השפה הראשונה שלי. אתה לא הבנת כלום. זה נהיה מורכב מאוד, מהר מאוד, משפטי מאוד, דורש הרבה מאוד ידע מוקדם, בהרבה מאוד מובנים זה כמעט מנגנון סינים. ולכן, לכן אנחנו בעצם עושים כמה דברים כשאין קורונה. קודם כל אנחנו כן מפרסמים וכן פרסמנו השנה מין... ספרון שמסביר באופן מפורט מה הניצולים יכולים לקבל לפי משרדים, גורמים, קהילות, אם הם פולנים או אם הם רומנים וכולי. זה אנחנו עושים. אבל באופן רגיל, אנחנו כמרכז ארגונים עשינו עשרות כנסים בכל המדינה עם uh, מין שוק כזה, מין יריד זכויות, שהבאנו אנשים. כל כנס כזה היו לפחות אלף שורדי שואה, והם יצאו עם מידע בדיוק מה מגיע להם. אתה צריך להגיע לאנשים כמעט עד הבית כדי להסביר להם, וגם אז תראה, אם אתה לא מבין, תראה אדם בן 90, שהוא כבר מבוגר מאוד, הוא לא מבין, הוא לא מבין. לי יש שאלות היום, יש איזה סיפור, מכיוון שממשלת גרמניה משלמת לחלק משורדי השואה פנסיה חודשית. במסגרת מה שנקרא סעיף 2. והפנסיה הזאת, אנחנו כל שנה מנהלים משא ומתן והפנסיה הזאת גדלה. ב-2014 הצלחנו, הודות ליאיר לפיד, להעביר תיקון חוק בכנסת שאומר, גם השורדים האלה שמקבלים מגרמניה צריכים לקבל סכום ממדינת ישראל כדי להשלים ולהיות שווים למה שמקבלים השורדים מהאוצר. ככל שעולה הרף או ככל שעולה הפנסיה מגרמניה, והשנה היא 580 יורו לחודש, ככה הסכום שמדינת ישראל צריכה להשלים הוא קטן יותר. אני הלכתי מספר פעמים וניסיתי להסביר לאנ... לאנשים במשרד לשוויון חברתי, יהיה מבול של שאלות, אנשים יגידו, גונבים לנו כסף, בואו תסבירו לאנשים מה קורה. עד היום הם לא מסבירים, עד היום מי שצריך להסביר זה אני. ואנשים מבוגרים לא מבינים את זה, הם חושבים שגונבים להם כסף. עכשיו, את כל המנגנון הזה צריך להעמיד על הרגליים כדי שאנשים ידעו מה מגיע להם ומדוע מגיע להם. עכשיו, לסיטואציה הזו, שבה יש הרבה פערי מידע, ויש הרבה פעמים פערי שפה, ולפעמים אותם שורדי שואה הם כבר אנשים מאוד מאוד מבוגרים, לפעמים עם אלמנטים קוגניטיביים מסוימים, נכון, כן, בעייתיים. נכון, נכון. עד כמה למקום הזה נכנסים גורמי ביניים, לפעמים פרטיים, לפעמים חאפרים כאלה שמנצלים את הסיטואציה הזו? תראה, קודם כל יש, אני מוכרחה להגיד, וזה מצער אותי, יש לא מעט עורכי דין שתופסים על זה טרנד. שעל זה פרנסתם. ואני אגיד לך, אני אתן לך דוגמה. אנחנו, המשרד שלנו עוסק בהשגת פנסיות לניצולי שואה מפולין. אנחנו קיבלנו את המינוי הזה מהמדינה. ויש אצלנו בחורה, אחת משלושה מכל הצוות, שיום-יום פועלת מול ממשלת פולין. ואנחנו השגנו עד היום יותר מארבעת אלפים פנסיות כאלה לאנשים. שמקבלים את המאה דולר לחודש, וזה עושה הבדל. עכשיו, באים עורכי דין שאליהם הם פנו לפני שאנחנו עזרנו, ושולחים אליהם מכתבים עם תביעות שישלמו תשע פנסיות. גם על זה אנחנו נלחמים. למזלנו, יש גם משרד משפטים, יש יחידה במשרד המשפטים שעוזרת לנו בתחומים האלה. אז יש חפרים, אבל יש גם ארגונים, והארגונים עצמם, עוזרים לניצולים שלהם, הולכים לבתים שלהם, מסבירים להם. זה בדיוק התפקיד של הארגונים, לשם כך הם קיימים. ויש גם, אתה יודע מה, עמותות חברתיות, כמו לתת, ש, שבאמת עוזרים לניצולים, עושים את העבודה, כל העמותות האלה עושות את עבודת קודש. עד כמה ריבוי הארגונים וריבוי אה, הגורמים במגזר השלישי שמטפלים, באופן טבעי מקשה על הטיפול בסופו של דבר, כי את ציינת פה אה, עשרות ארגונים. תראה, יש 58 ארגונים, ו-58 הארגונים האלה התאגדו סביב כל אחד, או קהילה מסוימת, נניח קרקוב, או לודג', או יוצאי ברגד בלזד, המחנות. האנשים האלה רוצים לשמור על קשר אחד עם השני. והם רוצים שיטפלו בהם הארגונים שלהם. אני לא חושבת שריבוי הארגונים האלה מזיק, אני חושבת שהם עוזרים. היה לנו ארגון של פרטיזנים, שבראשו עמד איש מדהים, שהיה פרטיזן בשם ברוך שוב, שנפטר לפני כמה חודשים. האיש הזה עד גיל 92 הגיע יום-יום למשרד וטיפל בנשים שלו, והאיש הזה היה, עשה את זה בהתנדבות. אז האנשים האלה עוזרים לניצולי שואה, אכפת להם, מכירים את הניצולים. אנחנו מנסים מדי פעם, כשיש מקרים של אנשים עם צרכים מיוחדים, לקבל תרומות, להעביר להם אה, עזרה, אם זה עזרה רפואית או עזרה אחרת. כן. אז הדברים האלה הם חיוניים. אני חוזר לתחילת השיחה שלנו ולמכתב שהוצאת ערב חג הפסח, שבו את אומרת, אנחנו הגענו לנקודה... שהיא במידה מסוימת נקודת האל חזור. עד כמה קולט אביטל, ואנחנו מכירים את זה בהתנהלות הישראלית, זה קצת תחזיקו אותי, תחזיקו אותי, או שבאמת אחרי יום הזיכרון אה, יקרו פה דברים. תראה, אני אדם שעושה מה שהוא אומר, ואם היה לי כסף כלשהו בבנק, הייתי נלחמת בשיניים. לא לסגור את המשרד. לכן אני גם לוקחת היום חומר הביתה ועובדת מהבית, כי אני לא רוצה שהניצולים יסבלו. עכשיו, יש לנו מחויבות היום ל-21 אלף איש, אנחנו מקבלים כל יום 6,000 מכתבים. שקי דואר כאלה, אין מי שיפתח אותם. אבל אולי זה מה שיודעים ש... היטב בפקידות הממשלתית ובמשרדי הממשלה, חבר. חלק מהם מיותרים אה, לגמרי, הם אומרים... קולט אביטל והחברים שלה בעמותות, הם אף פעם לא יפסיקו. הם יכולים לאיים, הם יכולים להגיד כל מיני דברים, אבל המחויבות האישית, הערכית, המוסרית היא עמוקה מדי, הם אף פעם לא יזרקו את המפתחות על השולחן. אני לא יודעת. אני יודעת שאני מתכוונת לעשות את זה, ואני עושה את זה בחוסר ברירה. ואני מפנה את תביעתי כלפי אותם אנשים שאומרים שאכפת להם מניצולי שואה. אז עכשיו עומדים בתור. 21 אלף איש וזקוקים לתשובות. הם כבר מתלוננים, הם כבר שלחו מכתבים אפילו למרב כהן, שבמשרד שבמש... שלי לא עונים לטלפונים ולמיילים. אין לי איך לעשות את זה. אין לי איך לעשות את עכשיו, זה. עכשיו, מתי הדבר הזה נכנס גם לתוך שיקולים של פוליטיקאים? היית פעם, פוליטיקאית, את יודעת איך זה. הרבה פעמים אתה לא רוצה להרגיז את קהל הבוחרים הפוטנציאלי שלך, ובמספרים שאת מתארת, של מספרי הבקשות ושל מספרי האנשים, <coughs> יש פה גם כוח פוליטי. ובכל זאת, <coughs> המפלגות לא, נקרא לזה, לא נענות לאתגר. הן לא אומרות, מכאן אנחנו יכולים להציג הישגים מסוימים שישכנעו קהלים מסוימים להצביע עבורנו. תראה, הקהל של ניצולי השואה הוא קהל מגוון, ואי אפשר ללכת לקהל הזה ולהגיד להם תצביעו. אבל בגלל אפשר בגלל. להניח שאם הם יוצאי חבר רעמי משנות אבל... התשעים, נכון. הם חונים במידה מסוימת ו... בטריטוריה של גם, ישראל ביתנו. ואפשר גם להניח שכשיאיר לפיד עשה דברים ועשה דברים נהדרים למען הניצולים, ואני לא חושבת שהוא עשה את זה רק משיקולים אלקטורליים, הוא קיבל הרבה מאוד uh, הכרת תודה מניצולי שואה, אני חושבת שזה קיים. אבל אני לא חושבת שהשיקול שה האלקטורלי צריך לעמוד, אנחנו, אני מקווה שאנחנו לא נגיע לבחירות חמישיות, אבל כרגע אנחנו חונים במקום שבו הולכת לקום ממשלה, ולאף אחד אין סבלנות אלינו, ולאף אחד לא מתחשב כרגע בציבור הבוחרים, אלא במה יהיה. ואיך ירכיבו ממשלה. אני פניתי גם לנשיא המדינה, כי אני יודעת שלנשיא המדינה אכפת. אני רוצה לקוות שמישהו יתעשת ויאפשר לנו לעבוד. אנחנו äh, ימים ספורים לפני äh, יום הזיכרון, ואת תהיי שם, סביר להניח, ברחבה או ביד ושם, או בקיבוץ מורדי הגטאות, שעה ש... ש... <ש> יגידו את כל הנאומים האלה, שלצערנו אנחנו מכירים אותם, אנחנו יכולים לדקלם אותם כבר עכשיו, ויקשרו בין אה, מה שעשו לנו לבין האיום האיראני, בידיוקה. ויגידו שניצולי השואה הם אה, מעמוד התווך של מדינת ישראל, ויתנו את זה, כל זה, זה, זה העניין מצער אותי, כולו. כן, זה מצער אותי משום שיש פה שימוש ציני בניצולים. מצד כמה פוליטיקאים בטוח. אני לא חושבת שזה המקום לדבר על האיום האיראני, ואני חושבת שאנחנו היום חייבים להבין שאנחנו נמצאים במצב שבו ניצולי השואה, רובם הם כבר מגיעים לגיל 90, וחלקם הגדול כבר עברו את גיל 90, ועוד מעט הם לא יהיו פה. ואז אנחנו צריכים לדאוג למה יהיה הזיכרון, מה יזכרו, איך יזכרו. והשימוש אין... הזה שעושים בזיכרון השואה כ... נרטיב פוליטי-מדיני קבוע. כן, אבל אנחנו לא היחידים. אנחנו, יש מדינות שמסלפות את זיכרון השואה כדי לעשות רווחים פוליטיים, למשל פולין. ואני לא חושבת שאנחנו באותה קטגוריה, אבל אני חושבת שיש ציבור רחב מאוד בארץ שמבין מה הייתה השואה ומבין מה לקחי השואה. ולכן אני חושבת שאני הייתי פונה היום לפוליטיקאים והייתי אומרת להם, דאגו לאלה שעדיין בחיים ותפסיקו לנצל את השואה לצרכים פוליטיים. קולט אביטל, יושבת ראש מרכז הארגונים של ניצולי השואה בישראל, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה רבה. למדד אחד על אחד כאן בערוץ כנסת. תודה גברתי. תודה. אנחנו uh, מסיימים את המדד אחד על אחד, רעיון עומק כלכלי כאן בערוץ כנסת. מזכירים לכם, כל הרעיונות זמינים עבורכם בפיד ערוץ כנסת ביוטיוב. אנחנו נהיה פה גם בשבוע הבא.